פסוריאזיס אינה מחלה שכיחה בשני המינים, גם בגברים וגם בנשים, מופיעה לרוב בגילאי 20 עד 40, זה המצב ששכיח. המחלה אינה תורשתית, דומיננטית עם תדירות של כ-60%, כלומר 30% סיכוי ללקות במחלה. הסיבה, מלבד הסיבה הגנטית, אינה מתח נפשי, מצבי סטרס, תרופות מסוימות כגון אלה ליתר לחץ דם, ליתיום וחוסמי בטא. התהליך הפתולוגי הוא בצמיחה מואצת של תאי האפידרמיס שמלווה בתהליך דלקתי בדרמיס במקביל לגושים, של הצטברות של גושים באפידרמיס, תגובה קשקשית כזאת שרואים אותה. הנגעים הם בדרך כלל סימטריים בשני צידי הגוף, מלווים לעיתים בקרד, בנגע עצמו. הנגע עצמו כמובן הוא קשקשי, אך לעיתים בעת קילופו עשוי להיווצר דמם, יריד הדם. האזורים עיקריים של פסוריאזיס אינם בעיקר אזורים של מפרקים, מפרקי הברך, המפקים וכו', אך יחד עם זאת מחלת הפסוריאזיס עשויה להופיע בכל חלקי הגוף. התהליך הפסוריאטי עשוי להתרחש בריריות, בצורת כיבים, בציפורניים, הדלקת עשויה להגיע אפילו לפרקים וליצור דלקת פרקים. ההבחנה של מחלת הפסוריאזיס אינה על ידי הנגעים, ניתן לעשות גם ביופסיה של הנגעים עצמם. הטיפול במחלת הפסוריאזיס הינו טיפול מקומי בתכשירים שונים כגון סטרואידים וזפת, פוטותרפיה, טיפול מערכתי על ידי סטרואידים או על ידי נגזרות של ויטמין A. הטיפול הטבעי בפסוריאזיס מתבסס על תזונה עשירה באבץ, שאבץ הינו רכיב חיוני, מינרל חיוני לחלוקת תקינה של האור וצמיחתו, למנוע הצטלקויות של האור, כמו גם ויטמין C וכו'. כמובן שהבסיס לתזונה צריך להיות אנטי אלרגני, וכמובן צריך להתאים אותו לפרט, בהתאם למצב, בהתאם לסטטוס המצוי. וכן, כמו שציינתי, אבץ הוא אחד הרכיבים החשובים, ואבץ, מקורות מזון עשירים באבץ הם עופות, בשרים, מוצרי חיטה מלאה וכו'. כמו גם חומצות שומן חיוניות מסייעות לטיפול ולאיזון הפסוריאזיס.